מה? מה התוכנית שלך? לפלוע תרופות? את גרה לבד? עם ההורים? ועכשיו את נמצאת בבית? וההורים בבית? את אמרת לי שאת בת 15, נכון? מה גרם לך כל כך להיות בסערת רגשות כזו? ולא עירבת אף אחד? לא דיברת עם היועצת? יש לך איזה חברה טובה? מישהו? דיברת עם מישהו? אז בואי, בואי נוציא מהלקסיקון את שאני רוצה להתאבד, בסדר? בואי תגידי, קשה לי להתמודד, אני לא יודעת איך להפעיל את עצמי, אני במצוקה, אני מיליון ואחד מילים, אבל הקטע של ההתאבדות עושה לא טוב, עושה לא טוב לי בתור שומע, ועושה לך לא טוב בתור זה שהמחשבות האלה רצות לך בראש. וזה לא יועיל, נכון? נכון? שיחות החרדה לא מפסיקות להגיע למתנדבי ערן, עמותה שמעניקה לאזרחים עזרה ראשונה נפשית. בימים טרום קורונה היו מגיעות כ-300 שיחות ביום, כעת 1,300. החרדה חוצה את כל המגזרים, נשים, גברים, צעירים וקשישים. רובם נמצאים היום במצוקה קשה, לכמה מהם היא בלתי אפשרית. את מבטיחה לי שתחשבי חיובי ותעשי מאמצים לצאת מזה? את מרגישה את המצוקה הכי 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 קטנה שלך? צריך להגיע לטלפון הזה, בסדר? כמה קשה לעזור לאנשים בחרדה בימי קורונה דרך הטלפון? זה לא קשה כל כך, כמו שזה נשמע. זה לא קשה כל כך. ועכשיו היה לי את המקרה הקלאסי לזה, זה לא קשה כל כך. עצם ההקשבה שלי. אני יכול להיות ממש פסיבי. עצם ההקשבה שלי. ואם אני מרגיש לנכון שאני גם יכול להתערב ולנהל שיחה, כי אני גם מעוניין בשיחה, לא כל המעוניינים, אני גם מפתח את השיחה הזו ומוביל אותה וממקד אותה ונותן להם את הוונטילציה הזו, שזה ממש מקטין את החרדה. ספרי לי, כמה נכדים יש לך? וואו, איזו משפחה גדולה. כ-1,400 מתנדבים יש בערן. כעת מעבירים את המענה הטלפוני לבתים, ורק 4 אמיצים הסכימו להגיע היום למרכז בתל אביב. יש חרדה מהבאות? תראה, אני לא יודע להגיד אם המילה חרדה היא נכונה, אבל... סליחה. זה לא מעניין, זה לא זה. ערן, שלום. אני מבין שתעלב, כי תגיד, טוב, אני הולכת עכשיו, אני לא מתאים לכם. נתקו. ערן זה סוג של מד הנפש. העומס עכשיו הוא שכולנו בחרדה. עכשיו אני אדבר עליי ועליך גם, לא על אלה שמתקשרים אלינו. עכשיו, האנשים שהיו קודם בחרדה, רמת החרדה שלהם עלתה. והציפייה שלנו שאוקיי, שבוע הבא אנחנו חוזרים למצב הרגיל, מה שיותר ויותר ברור שלא יהיה. היי מרים, מזל שאנחנו מכירות עוד קודם, כי המעבר הזה לדבר דרך המסך הוא לא פשוט. אתמול דיברנו קצת על השכבות של ילדים ו... אני יכולה להגיד שכן, זה תופס צורה קצת שונה. הילדים מאוד עסוקים במהלך היום, האם יש לסבתא קורונה, האם יש לאבא קורונה, האם זה מסוכן לחבק את אבא שהוא חוזר הביתה מהעבודה, כי בא לי עובד משרד הבריאות. אז זה בא בדרכים אחרות. אז כן, בהחלט זה פוגש אותנו במהלך היום. וואו. אז באמת נראה לי חשוב אולי שני דברים. אחד, זה לנסות לא לדאוג כל היום אם אפשר, כי אני מכירה הורים שהם פשוט כל היום סביב החדשות, הם כל היום חרדים, ואז גם הילדים נדבקים בדאגה הזאת ובנחס שהמצב הזה מביא לנו. המציאות מכתיבה מעבר לטיפול מרחוק. חלק מהפסיכיאטרים והפסיכולוגים כבר בדרך לשם, תומכים בהורים שהילדים שלהם מגלים סימני מצוקה. לפני השינה, הרבה פעמים מבחינה פסיכולוגית אנחנו יודעים שההגנות יורדות, ואז הדאגות עולות. אוקיי? כל ההסחת דעת והכחשה וכל הדברים שאנחנו אומרים לעצמנו במהלך היום, בערב יותר קשה. אז רציתי להציע, אם אפשר להזמין חלומות טובים או מחשבות טובות. זאת אומרת, לקחת כמה דקות ולעשות איזו סקירה של כל הדברים שעשינו היום שהיו כיפים. עם ילדים מאוד קטנים כמו שלך, אפשר ממש להראות בתמונות. תודה רבה. בשמחה, כאשר הורה מרגיש
שהוא לא יודע, הוא לא יכול לשלוט לא על המצב הבריאותי ולא על המצב הכלכלי, הוא מיד נעשה יותר עצבני, יותר מתוח, ואז פתאום יש מין סיר לחץ שאנחנו 24/7 ביחד. ואם לא התכוננו לזה ולא התארגנו נכון, ואין לנו מספיק תמיכה, אז יש המון מריבות, המון בני זוג נקלעים למשבר, ואז ההורות כבר במשבר, ואז הילדים מגיבים. אתה תגידך? בטח, הלך עליו. אין, הלך עליו. נראה לו מה זה. נראה לו מפה משתינה דרג, נראה לו. צ'רקוב, תחת הדלת, יא זבל, זה החוף שלך. דניס צ'רקוב, כוכב רשת מוכר. הוא מתפרנס מהצחקת אנשים. הסרטונים שהוא מעלה לרשת עוסקים באקטואליה מנקודת מבט הומוריסטית וזוכים למאות אלפי צפיות. אבל ספק אם מה שקרה לו השבוע כשהלך לקניות היה מצחיק. התחלתי לאסוף מוצרים, אני מדבר עם חבר באוזניות, ואני מרגיש נהדר, מרגיש נפלא. פתאום ברגע אחד, אני מרגיש בשנייה זרמים בכל הגוף, נפלתי על הרצפה, אני רואה מטושטש, לחץ בחזה, אני מרגיש שאני לא יכול לנשום, ואני מרגיש את הדופק על 700. אמרתי, רגע, קיבלתי, יכול להיות שקיבלתי רגע קורונה? אתה בשבילו? אבא שלו. אתה לא יכול לנשום, ואתה מרגיש לחץ בחזה. זה פעם ראשונה בחיים שקורה לי דבר כזה, אני לא יודע מה זה התקף חרדה, אני אף פעם לא חוויתי התקף חרדה, הייתי בטוח שאולי עכשיו מישהו ידביק אותי. 428,000 מקרים, 19,000 מתים, 110,000 מחלימים. אני אומר לעצמי, תשמע, אנשים נופלים כמו זבובים, מאבדים את החיים שלהם, אתמול הוא חי, מחר הוא מת. הלכתי לרופא, לקחתי כדורים זה, כדורי הרגעה, אמרתי, תקשיבי, אני לא מסוגל, לא מסוגל עם זה. הייתי בסופרמרקט אתמול. כן. הלכתי עם מסכה על הפנים, כמעט לא היו אנשים. אחרי 5 דקות התחלתי להרגיש, אני ממש ממש נחנק. הרגשתי תחושה נורא קשה של, אתה יודע, של הרפול כזאת. הייתי חייב להוריד את המסכה. כמעט התעלחתי. תסמיני חרדה. בימים כתיקונם מגיעים מדי יום כ-100 מטופלים למרכז לבריאות הנפש בבית החולים איכילוב בתל אביב, מקבלים עזרה ותמיכה נפשית, שיחות עם פסיכיאטרים ופסיכולוגים, ולעיתים גם תרופות וזריקות שעוזרות להם להתמודד עם החרדה. החדרים סגורים, כל המטפלים בבית. יש רק מטפלים בודדים שיושבים בחדרים שהם נעולים. אסור להם לצאת, אני לא מאפשר, כי אנחנו רוצים שאם חס וחלילה מישהו נאלץ לצאת לבידוד, או חלילה נדבק, אז אנחנו לא נשבית את כל המערך הפסיכיאטרי שלנו. ברוח התקופה הקשה מקבלים המטופלים את העזרה באמצעות הטיפול מרחוק. מה שעובר עליך זה דבר מאוד מאוד טבעי ומאוד מאוד מובן, כי אחד מהתסמינים הקלאסיים של חרדה זה להרגיש בעצם שאין אוויר פתאום. מה שחשוב להבין שזה רק תחושה, אתה לא באמת נחנק ולא באמת חסר לך אוויר. יש לך הערכה? מה אחוז האוכלוסייה שסובל כרגע מחרדה כלשהי? השאלה מי לא סובל מחרדה כרגע היא יותר טובה. אני באמת חושב שכרגע, מבחינת תסמיני חרדה, יש ל-100% מהאוכלוסייה. בוא נגיד שהרבה יותר טבעי כרגע להיות בחרדה מאשר לא להיות בחרדה. אני לא מדבר על התקף חרדה או כל היום בחרדה, אבל שתהיה חרדה. אם מישהו יבוא עכשיו ויגיד לי, אני לא, אני בכלל לא בחרדה וכולי, זה נראה לי קראת יותר בעיה מאשר, מאשר מישהו שבא ואומר לי שהוא חש בתסמיני חרדה. בואו. אדם מרגיש גל פתאומי של איזושהי אימה, של כאילו משהו נורא עומד לקרות, כאילו עומד או למות, או להשתגע, או לאבד שליטה ולהתעלף. זאת אומרת, הדבר הנכון ביותר אל מול התקף חרדה, זה לתת לו לעלות ולרדת לבד. לא לרוץ אל הכדור, לא לרוץ אל הטלפון, לא לרוץ אל בקבוק המים, לא לרוץ אל כל מיני שיטות הרגעה שאנשים מפתחים, אלא פשוט ללמד את הגוף שחרדה עולה ויורדת לבד. שלום, אמיר. אהלן, מרים, מה שומך? ברוך השם. מחזיקים מעמד, מאוד קשה. מי שלבד מאוד קשה לו. אי אפשר לצאת מהבית. יש גם פחד? החרדה משותפת לכולם, אבל האנשים הבודדים סובלים ממנה יותר מכל. תגידי, אז מי עוזר לך? אף אחד, אלוהים. אני קירות ואלוהים. כל היום אני הולכת ובאה, מחפשת.
הולכת לבד. למרים יש 4 ילדים, אבל בגלל החשש הגדול מהדבקה, הם לא מגיעים לבקרה, והיא מסוגרת בביתה כבר 3 שבועות, יוצאת רק לקניות קצרות וממהרת חזרה. כשאומרים חרדה, מה זה בא לידי ביטוי בחרדה? מחשבות קשות, מחשבות קשות. ניסית לפנות לעזרה? עזרה למי? איפה אני יכול לבקש עזרה? ממי? אתה אומר עזרה, עזרה ממי? מהכירות אני אבקש? ערן, שלום. מה שאתה זה חלק ממה שאתה חושב שיהיה. ושלוקחים לך את מה אתה חושב שיהיה, אז אתה לא יודע מה אתה. והמציאות שלך, קרקע נשמטת. תכננת לקנות, תכננת לנסוע, תכננת ללמוד, והמציאות סגורה עד הודעה חדשה. אז מי אני? אתה רוצה לשיר לי? זה יעזור לך לשיר לי? כמה זה מכביד? אני חושב שאני מרגיש את זה בלילה. אתה קם, אתה יוצא, אתה אוסר. כשעולם נרגע, אז כל השיח הפנימי מקבל מגניפיקציות. ושמתי לב שבלילה צריך להגיד לעצמי, תנשום, תנשום.